אהלן אהלן, ערב טוב, ברוכים הבאים לגנר. אם צלחנו את הפקקים של כביש 6, כנראה פיני שנצלח הכל. אנחנו יכולים להוציא לדרך את המשחק. ירושלים בתלבושת האדומה, גלבוע גליל בתלבושת הלבנה. חובסקי, שתי הקבוצות הולכות פנימה, האנשים הגדולים, בינתיים זה משתלם. שהוא הולך עם טישמן. התפרסת של... על החסימה. הנה גלבוע גליל ממהרת, ירושלים חסרה שני שחקנים בהגנה, ורובינסון מעניש בשלשה. אליהו מתחת עשה יופי של ענת כדור, יופי של התקפה. דו רייט, דופרי, שמונה שניות לישון ההתקפה, תקוע איתם עם הכדור. מכניסים את זה ליניב גיל, שוב משחק. העברת הכדור פשוט תענוג ליין. הגנה עומדת. חמש שניות, ארבע שניות, שלוש שניות, מנסה לבד, וקולע. יש לו את זה, ועודד. ואתם שווים אלינו קצת יותר מדקה בתוך הרבע השני, 24-20 בזכותה של ירושלים, וצבי ירד עכשיו לפרסן עם שתי עבירות. עכשיו יניב גרין חופר דרכו אל הסל ומשיג עוד שתיים. עד סוף המשחק לא יצאו מהחפירות. הנה בבקשה. עדיפת כדור, אלפרין, הנה השתיים שלו. פסק זמן דרוקר, שעון נעצר על 7:59. חילופים אוטומטיים. סתם מיותר. חובסקי עכשיו עם טישמן. מיותר לחלוטין. לזרוק עליו וגם קולע. מיותר לחלוטין. החילוף הזה, שני החילופים שהיו בחוץ עכשיו מיותרים לחלוטין. עוד ניסיון אחד בחוץ לקשת. גם זה נכנס! גלבוע גליל ביתרון, הובילה עשר. איזו ריצה. מישהו ישן? מישהו נרדם, לא? מישהו נרדם. אגב, בירושלים עם ארבע עבירות קבוצתיות. גלבוע גליל עם אחת בלבד. טישמן. בוא נחמיל את טישמן. לא, בסדר גמור, אני חושב שזה טעות של ההגנה של ירושלים. ירושלים עכשיו עם רייט, להלפרין, חזרה אליו. קיצ'ר עם פרחוסקי. מנסים דרך הצבע, ומשם קוראים לירושלים רק דברים טובים. גם שתיים, גם עבירה. שתי הדקות האחרונות של המחצית הראשונה, גלבוע גליל, ביטרון שתיים כאן על הפועל ירושלים. אליהו רודף את זה לברכובסקי, ואנחנו רושמים לו אסיסט. ירושלים. רצה קדימה עכשיו, זהו דופרי. מנסים להיכנס פנימה, וזה עובד טוב, דופרי עם עוד שתיים. שש שניות לישון ההתקפה, נגמר לו השעון, ארבע, שלוש, שתיים, האם אלפרין רואה את השעון? שנייה אחרונה, בום! ואותה מלפרין, שתי נקודות. טוב, קיצ'ן עם איזה תשע ריבאונד, לא? תשע? עשר. סליחה, טעיתי. יש נקודות, גם עבירה במהלך הזה. שוב, ואותה מלפרין, המוציא והמביא. אליהו מקבל את זה עכשיו, ושמת שתיים שלו, ליאור אליהו. תשמע, חמש שניות לזרוק, למה מחכים? בוינטון מעיף את זה, וקולע את השלשה הזו. לא בטוח שלכך התכוון המשורר, אבל זה נכנס. שוחמן, חזר ליאנגר, שש שניות לזרוק. וקבוע לסל, ארבע, שלוש, מגיע שוחמן מאחור, והשתיים שלו. וגלבוע גליל פיני, צריך לומר, עכשיו הצופים חזרו אלינו, הם לא היו פה בדקות האחרונות. חוזרת בזכות החילופים הלא טובים שעושים שחקני ירושלים בהגנה. גם וגם אנחנו מדברים על המחצית הראשונה. רוצים את זה ליאנגר, זריקה חופשית ומדויקת לשלוש. שעה טובה. הגיע, ביקשת, קיבלת. שעה טובה. בוינטון. סימס. מדויק. איך פתחתי את הפה שלי? יאללה. קיצ'ן, פרחובסקי, אף אחד לא יוצא אליו, והוא קולע את השתיים שלו, בוקר לוקח פסק זמן, זהו, תם הטקס באופן רשמי עכשיו, 77 ירושלים, 70 גלבוע גליל, אז גלבוע דגדגה, אפילו קצת נגעה והייתה קרובה, אבל ברגע האמת, ירושלים הייתה גדולה מדי. זה היה תלוי בירושלים יותר מאשר בגלבוע.